אז ערב טוב לכולם. בסדר? ערב טוב לכולם. שמח מאוד על ההזדמנות. קוראים לי דביר אביב, ואני, אפשר לומר, נולדתי בקדומים לפני 37 שנה, וגדלתי כאן, והתחתנתי, ונשארתי לגור כאן, ולפני כמה שנים עברתי, נדדתי דרומה, מזרחה, לכיוון קידה, אבל יש לי כמובן פינה חמה בלב לקדומים, ועוד חודש ככה ההורים שלי עוזבים מכאן לירושלים, אבל אנחנו נמשיך להגיע. הכל בסדר. אוקיי, אז זהו, מה שהתבקשתי להציג זה איזשהו נושא שמתאים לערב עיון הזה. לצערי לא יצא לי להיות בהדרכה של עוזי, והבנתי שיש חידושים. אחת הבעיות עם האתר הארכיאולוגי של קדומים זה שאין פרסומים במה שנקרא דוחות סופיים. החפירה כאן נערכה, החלה להיערך בסוף שנות ה-70, במקביל להקמה של החלק הזה של היישוב. היישוב התחיל למטה, ונערכה כאן חפירת הצלה, ולצערנו אין דוח סופי, והפרסומים שישנם, בעיקר של יצחק מגן, החופר הראשון והעיקרי של האתר, הם פרסומים מאוד חלקיים. וזה חבל, כי קדומים הוא אחד האתרים הארכיאולוגיים השומרוניים, לפחות בפרק הזמן של התקופה הרומית המאוחרת והביזנטית, אפשר להגדיר אותו כאתר שומרוני. בין היחידים שנחפרו במרכז השומרון, וכמו שתכף תראו, אני אציג חידושים, אני אנסה ככה לחדש. חידושים זה עניין יחסי, כן? כלומר, אני יכול לדבר על ממש על השנה האחרונה, אז אני בחרתי לדבר על 10 השנים האחרונות, על מה התחדש במחקר, וכמו שתכף תראו, אני אציג בעיקר חידושים שנוגעים ליישוב היהודי בשומרון, בתקופה הרומית, וקצת נדבר על מה התחדש במחקר של השומרונים, וגם קצת על אוכלוסיות נוספות שהתגוררו כאן במהלך התקופה הרומית. אני אשתמש הרבה במונחים רומית קדומה ורומית מאוחרת. הרומית הקדומה, אני מתכוון מימי הורדוס ועד למרד בר כוכבה, ורומית מאוחרת אחרי מרד בר כוכבה. מרד בר כוכבה, אירוע משמעותי מאוד בשומרון בכל מה שקשור לתמונה היישובית אתנית. עד למרד הזה יש אוכלוסייה יהודית בחלקים ניכרים מהשומרון, ואחרי המרד הזה ועד למעשה לעת החדשה אין עדויות לאוכלוסייה יהודית. כן יש את השומרונים שלא משתתפים במלחמה, לפחות עד כמה שאנחנו יודעים, והם מסגשגים בתקופה הרומית המאוחרת. זהו, אז בואו ככה נתחיל לעבור על הדברים, וכבר ממה שבחרתי לשים כאן בשקופית הראשונה, אתם יכולים להניח שאני אדבר בעיקר על חידושים ארכיאולוגיים שהתחדשו ממחקרי שדה, סקרים, חפירות ברחבי השומרון. אז נתחיל עם הגדרה של השטח, על מה אנחנו מדברים. אז אתם יכולים לראות כאן מפה פיזית, ועליה מסומן, אפשר אולי לעמעם את האורות, השקופיות, יופי, תודה רבה. מצוין, יופי. אז במפה הפיזית כאן אפשר, כן, תחמתי כאן באדום את השטח, שאני חושב שמבחינה גיאוגרפית מתאים להגדיר אותו כשומרון. אחד הדיונים שאפשר לעשות זה הגבול בין יהודה לשומרון, ולפחות מבחינה גיאוגרפית, טופוגרפית, השומרון מתייחד בעמקיו, ואפשר להגדיר את הגבול הדרומי שלו בעמק הראשון, כן, עמק שילו שנמצא כאן. וכשמסתכלים בעיניים של התקופה הרומית הקדומה,
אז אפשר כאן לראות, כן, את האזור של יהודה, יהודה של התקופה החשמונאית ועד מרד בר כוכבא, שהיא הרבה יותר גדולה מיהודה של ימי שיבת ציון, או אפילו יהודה של תקופת המקרא. היא מגיעה כמעט עד לשכם, כן, עד מחוז שנקרא אקרבת, שהוא המחוז הצפוני ביהודה. ובנוסף, כמו שתכף נראה, העדויות הארכיאולוגיות, וזה אחד החידושים העיקריים מהשנים האחרונות, מצביעות שיש כאן רצף יישובי של אוכלוסייה יהודית, גם לאורך השרון וגם לאורך האזור הזה, שנקרא מערב השומרון או אדום הר שומרון, עד לאזור חבל נרבטה, האזור של צפון מערב השומרון, וכמעט שיש חיבור לגליל, ומה שמשאיר בעצם את מרכז השומרון וצפון מזרח השומרון כאזור שכפי הנראה התגוררה באוכלוסייה שומרונית בתקופה הרומית הקדומה. בתקופה הרומית המאוחרת, השומרונים כן, מתחילים להתיישב גם באזורים האלה, שהיו עד למרד בר כוכבא שייכים ליהודה, וגם בחלקים המערביים, וכמובן גם מעבר לשומרון. נפתח בתיאור מאוד נחמד של יוסף מתתיהו, הספר השלישי, הפרק השלישי. כל מי שחובב ארץ ישראל חייב להכיר את הספר השלישי, הפרק השלישי, שבו יוספוס מתאר את ארץ ישראל, תיאור גיאוגרפי יוצא מן הכלל, ובין השאר הוא נותן לנו כאן את המידע הפיזי על השומרון, כן, כאן הוא מתאר את יהודה ושומרון, הרים ועמקים, מתאימים לעבודת האדמה, מניבים יבול רב, עצים לרוב, אין מקומות שכיחים, מי נחלים מצטיינים במתיקותם, שפע, כן, וסגסוגן, מספרם העצום של יושביהם, כן, וכשאתה קורא את התיאור הזה, אז צריך לקחת כאן בחשבון כמה דברים, בעיקר את העניין הזה ש כשמסתכלים על התמונה של האקלים הקדום, והיום יש הרבה מחקרים שעוסקים בשחזור האקלים הקדום בתקופות ההיסטוריות, אז מתקבל המידע שהיה יותר גשם, כן, ואפילו בשחזור שאתם רואים כאן, כן, לפי השחזור הזה היה פי שניים יותר גשם ממה שיש היום, כן, זה מחקר ממערת סורק בהרי ירושלים, סביר להניח שזה מבטא את כמות הגשם באזור הר המרכזי, כולל בשומרון. אז זה, כן, מי הנחלים שמצטיינים במתיקותם, וכאן הבאתי תוצאה של סקר ארכיאולוגי או סקרים ארכיאולוגיים שנערכו בדרום השומרון, ומראים בעצם את התמונה של התקופה הרומית הקדומה, כן, הצפיפות היישובית, הרבה יותר אתרי יישוב ממה שיש היום בשטח. היום יש יותר תושבים, כי היישובים יותר גדולים ובונים לגובה, ומבחינת מספר אתרי היישוב אין מה להשוות בכלל. כנראה תקופת השיא של ההתיישבות באזור הזה בכל העת העתיקה, עד לימינו, אפילו יותר מהתקופה הביזנטית, זה נושא להרצאה אחרת. קצת על תרבות חומרית, שומרונית ויהודית, בעיקר נדבר על שתי הקבוצות הללו. אז אנחנו מכירים יחסית טוב את התרבות החומרית השומרונית מהתקופה הרומית המאוחרת והביזנטית, אנחנו פחות מכירים את איך נראים השומרונים בתקופה הרומית הקדומה, לפני מרד בר כוכבא. ומה שאתם רואים כאן זה מגוון של שרידים ארכיאולוגיים, מסרקופגים, מקוואות, כתב עברי קדום בווריאנט שומרוני, בתי כנסת שומרוניים, קברים, קבוצה של נרות ייחודיים, נושא מאוד מעניין של הימנעות משימוש בכלים יובאים בתקופה הזו, אנחנו מכירים את זה מהתקופה ההלניסטית, מהר גריזים אצל השומרונים, אנחנו מכירים את זה אצל היהודים מהתקופה הרומית הקדומה, לא מהתקופה הזו, כן? יש כאן משהו מאוד מעניין שצריך עוד לפתח אותו במחקר, וחלק מהשרידים כאן הם לא ייחודיים רק לשומרונים, למשל קברי כוחים, אנחנו מוצאים גם אצל אוכלוסייה יהודית וגם אצל אוכלוסייה לא יהודית ולא שומרונית, מקוואות טהרה יש גם לאוכלוסייה יהודית, אין הבדלים ביניהם, היהודים מתחילים עם התופעה הזו בתקופה החשמונאית, השומרונים מתחילים עם התופעה הזו במאה הראשונה לספירה, לא ברור אם לפני חורבן הבית או אחרי חורבן הבית, שאלה פתוחה במחקר. כאן בקדומים אגב, לראשונה זוהו מקוואות שומרוניים, וכאן אתם רואים את הכותרת של המאמר של יצחק מגן בקתדרה
על המקוואות בקדומים ונושא הטהרה אצל השומרונים. מה קורה בתקופה הקודמת? אז כאן יש לנו בעיה, בעיה רצינית, כי בעצם כל השרידים שיש לנו, ואין לנו הרבה שרידים שמאפיינים את האוכלוסייה השומרונית, הם לא ייחודיים רק לשומרונים. כל מה שאתם רואים כאן אפשר למצוא גם אצל היהודים. כן, אם זה נרות מקורצפים, זה נר שהתגלה בקדומים, מופיע לכם בחוברות של מוזיאון קדם. זה נרות מטיפוס יהודאי, נרות דרום, התקופה שבין המרידות, אז גם לשומרונים יש נרות כאלה, וריאנט קצת שונה, אבל אפשר להגיד שזה, להציע שזה וריאנט אזורי ולאו דווקא אתני. קברי כוכים, כמו בתקופה הבאה, ומקוואות. ולכן יש לנו בעיה רצינית עם הזיהוי של האוכלוסייה השומרונית בתקופה הרומית הקדומה. ופה צריך עוד להתקדם הרבה במחקר. מה קורה עם היהודים בתקופה הרומית הקדומה? אז יש לנו מקוואות, והמקוואות היהודיים בחלקם, בערך 8% מהם, 10%, הם בעלי שני פתחי כניסה. זה מה שאנחנו לא מכירים אצל השומרונים. אוקיי? אם רוצים להצביע על איזשהו הבדל בנושא של המקוואות, רוב המקוואות היהודיים הם פתח כניסה אחד. הציבוריים הגדולים, שני פתחי כניסה. עוד ממצאים יהודיים מהתקופה הרומית הקדומה, היעדר או הימנעות, לא טוטלית, אבל בהחלט אפשר להצביע על הימנעות משימוש בכלים מיובאים, ענייני טומאה, טהרה, זהות, כלי אבן, רק ליהודים, לא לשומרונים, עד כמה שאנחנו יודעים, גלוסקמאות, רק ליהודים, לא לשומרונים, למרות שבהר גריזים תבקרו במוזיאון, תראו גלוסקמה, אבל היא כנראה הגיעה מאיזשהו כפר יהודי מימי בית שני במרחב. בתי כנסת יהודיים, אין לשומרונים עד כמה שיודע לנו בתי כנסת בתקופה הרומית הקדומה, רק ברומית המאוחרת. קברי כוכים נראים אותו דבר, נרות דרום וריאנט קצת שונה, בין המרידות, נרות מקורצפים שאין פה את התמונה, מטבעות, מטבעות יהודיים מתקופת המרידות ברומאים, מרד גדול, מרד בר כוכבה, רק אצל היהודים, שכבות חורבן ממני המרידות ברומאים, רק אצל היהודים, למרות שאם נמצא אתר שאפשר להגיד עליו שהוא שומרוני, למשל איזה אתר לרגלי הגריזים שחרב המרד הגדול, אפשר להניח שזה כן קשור לאיזשהו אירוע שומרוני מהמרד הגדול, אנחנו כן מכירים יוספוס מרידה שומרונית, ותופעת מערכות המסתור, שעד כמה שאנחנו יודעים היא תופעה, כן, אותן מחילות צרות שמחברות בין חללים, זוהי תופעה יהודית, כלומר נמצא בתוך מרחב היישוב היהודי ולא מחוצה לו. מילה אחת על נוכחות צבאית רומית, כאן אין הרבה שהתחדש בשומרון, אבל גם לחיילים הרומים מגיע שנזכיר אותם, אז יש לנו כמה וכמה אתרים שהוצע לזהות אותם כמחנות צבא, ובעיקר הסדרה הזו שנמצאת כאן במזרח השומרון, על גבול הבקעה, התגלו במסגרת סקר המנשה של אדם זרטל, אתם רואים כאן את הפרסומים, תוכנית אדריכלית מאוד מרשימה של מחנות, באחד מהם התגלה מטבע של הדריאנוס, והם כנראה קשורים למרד בר כוכבה, כנראה לא למרידה של השומרונים, אלא למרידה של היהודים ביהודה ובעבר הירדן, והציר הזה של הבקעה, שהוא מעבר בין יהודה לעבר הירדן ולגליל, כנראה שהייתה סיבה טובה לשלוט על הציר הזה. אם ניקח את מה שראינו קודם מבחינת שרידים שומרוניים ונלביש את זה בשטח, אז זאת התמונה שנקבל. סליחה, עוד לא התרגלתי כאן ללחיצות. זה תפרוסת בתי כנסת שומרונים, צריך לעדכן את זה. ז'אבו יושב כאן, הוא יכול קצת לעדכן את המפה, אבל בסך הכל התמונה היא שבעיקר במרכז השומרון ובמערב השומרון וגם קצת מחוץ עליו, אתם רואים פה את בית שאן, תל אביב, שלבים, בתי כנסת שומרוניים. ואם נוסיף לזה נרות שומרוניים, קמאות שומרוניים, סרקופגים שומרוניים, אז אפשר להרחיב את התמונה, וצריך לקחת בחשבון שזוהי התמונה של התקופה הרומית מאוחרת ביזנטית, ולא של התקופה הרומית הקדומה. כי בעצם אחרי מרד בר כוכבה, שומרונים מתיישבים בכל מקומים שלפני כן לא היו מיושבים בשומרונים אלא ביהודים. אם מסתכלים על הממצא בדרום השומרון, שקשור ליישוב היהודי של התקופה הרומית הקדומה, אז סימנתי לכם כאן באדום את אתרי היישוב שבהם התגלו ממצאים יהודיים מובהקים. כן? לא מקווה, שזה יכול להיות גם שומרוני, אלא מטבעות יהודיים, כלי אבן, גלוסקמאות,
ואתם יכולים לראות ש... כן, כמובן שרוב האתרים לא נחפרו, זה הכל אתרי סקר, ומן הסתם אם האתרים תערך בהם חפירה, אז הם יהפכו משחור לאדום, כלומר יתגלו בהם... מה? נראה כמו נקודת קישור משפחתית, אבל נראה משהו בטרסקי. לא, אז תראה, העניין שככה, אני תחמתי, אתה מדבר על ה... הרקות האדומות, שזה איטי שזה יגודית, כמו שקיים לקרח. לא, זה פשוט עניין, זה אתרי סקר, והסיבה שהתגלו ממצאים יהודיים בהם, היא סיבה אקראית, כלומר, זה לא שיש הבדל, כן, אין הבדל בין האתר הזה לאתר הזה, זה פשוט עניין של מזל, פה חפרו יותר שודדי עתיקות הציפו על פני השטח שיברק לאבן ופה לא, כי זה נמצא צמוד ליישוב יהודי, כן. והסיבה שתחמתי את זה, כי זה תחום מחקר שעשיתי, וכמובן שהתמונה הזאת היא גם פחות מזרחה, כי זה מדבר, אבל בטח מערבה ובטח דרומה, אתם רואים את הצפיפות שעולה ככל שאתה מתקרב לירושלים, אז כאן זה הרבה יותר צפוף, וגם כאן כמובן יש הרבה נקודות אדומות לצורך העניין. עכשיו, כמו שאמרתי, אחד החידושים במחקר של השנים האחרונות, במחקר הארכיאולוגי, הוא שאנחנו מבינים שיש רצף של יישוב יהודי לאורך מערב השומרון והשרון, צפונה, מאזור יהודה, לכיוון חבל נער בתא. אוקיי? זוהי תובנה חשובה. יש כאן שני אתרים עם סימני שאלה. אחד, חירבת סמרה, אתר שומרוני מהתקופה הרומית המאוחרת והביזנטית, בית כנסת מפואר. יכול להיות שברומית הקדומה יש שם יישוב יהודי, יש מתחת לבית הכנסת וסמוך לו מערכת מסתור, או מערכת תת-קרקעית שבשלב קדום שלה הייתה שימשה למסתור. אנחנו לא מכירים מערכות מסתור באזור השומרוני, ולא השתתפות של השומרונים במלחמה. אבל עדיין, סימן שאלה, ובאילר יש כתובת בכתב היהודי שהיה בשימוש גם אצל השומרונים, התקופה הרומית הקדומה, ולכן גם זה בסימן שאלה. אנחנו קופצים צפונה, לצפון השומרון, אזור נער בתא, אז אדם זרטל בסקר הר מנשה, תיעד כאן שרידים של אתר גדול מהתקופה הרומית הקדומה, הוא עשה כאן חפירה, חפירה לא פורסמה. בימים אלה שייבר, תלמיד של אדם שקיבל לידיו את פרסום ממצאי הסקר, ואני עובדים על הממצאי חפירה הזו, ויש הרבה מאוד דברים מעניינים. בין השאר אדם זיהה כאן מערכת מצור רומית שמתכתבת עם התיאור של יוספוס, שכן היהודים ברחו מקיסריה לכאן עם ספרי התורה, התבצרו כאן, הרומאים צרו על המקום והכניעו את תושבי האזור, והאזור הוא טופרכיה, כן, הוא מחוז, ולכן צריך לחפש את היישובים, אתרי היישוב היהודים מהתקופה הרומית הקדומה מסביב לאתר. אז הנה אתם רואים כאן מפה של אזור צפון מערב השומרון, זה חירבת אל חמם, וכאן סימנתי באדום אתרים שבהם התגלו ממצאים כמו מערכות מסתור, כלי אבן, גלוסקמאות, מה שמאפיין אוכלוסייה יהודית בתקופה הרומית הקדומה ולא אוכלוסייה שומרונית. ואני יכול להגיד לכם ש כנראה שהיישוב כאן, למרות ההצעה של אדם שחרב במרד הגדול, כנראה שהמשיך, בדומה לשאר יהודה והגליל, המשיך להתקיים עד מרד בר כוכבה, גם באזור הזה. זה גם חידוש. דוגמה לאתר שיש בו גם מקווה שומרוני וגם מקווה יהודי, מקווה שומרוני מהתקופה הביזנטית, מקווה יהודי מהתקופה הרומית הקדומה, זה לפי הטיח, אתר שנחפר חירבת שחדה ליד נופים. אז הנה כאן במפה, אתם רואים את כביש חוצה שומרון, אריאל וחירבת שחדה שנמצאת כאן, אתר יישוב יהודי עד המרד הגדול או מרד בר כוכבה שהפך להיות אתר שומרוני, עוד חפירה של קמת ארכיאולוגיה שלא פורסמה לצערנו. והבאתי כאן גם שמות של מקומות שהם מתחברים לאוכלוסייה שהתגוררה כאן בתקופה הרומית הקדומה, אנשים שמשתייכים לבית הורדוס בצורה כזאת או אחרת. שמעון דר כתב על זה, ז'אבו כתב על זה, זה האזכור מיוספוס, אחוזה של תלמי שרודוס בארוס שמזוהה עם הכפר חריס, ואתרים שנושאים את השם פרדוס, פרדוסי, כן, כמו ג'אבל פורדיס, הרודיון. ובאזור מערב השומרון ודרום השומרון אנחנו מוצאים סדרה של אתרים עם קברים מפוארים,
עם חזית מפוארת שמדמה חזית אדריכלית של מבנה מפואר מהתקופה של ימי הבית השני. ואחד מהדברים שאפשר לראות זה העתקים מבית הקברות המפואר של ירושלים של סוף ימי הבית השני. בירושלים יש דוגמאות קדומות מהתקופה ההלניסטית, בדרום השומרון רוב הדוגמאות זה מהמאה הראשונה לספירה, כלומר מתקופת בית הורדוס, וכאן אתם רואים קורקוש, דר הדרב שהיא האחוזה הכי מפוארת ליד קריית נטפים, טיבנה ששם נחפור בעוד חודש, משלחת מבר אילן, מקת עבוד, כפר ביתה ליד שכם, ולאחרונה, בשנים האחרונות התגלו עוד ועוד קברים, חלקם קצת פחות מפוארים, אבל עדיין עם אותו רעיון של תוכנית אדריכלית של עמוד או שני עמודים בין אומנות, מה שנקרא דיסטיל או סיננטיס, כן, נשמע כמו איזה כללה, מהאדריכלות הקלאסית. כאן אתם רואים קבר מחיבת אלקוט, ליד לובן, אלי, קבר ליד יברוד, ליד אופרה, וחזית קבר מסלפית, כן? נמצא כאן במתחם של מעיין, בתמונה של צלמירי שיושבת כאן, וקבר מאוד מאוד מרשים, שאו שהוא מתחבר לתופעה של קברים מפוארים מהתקופה הרומית הקדומה במערב השומרון שמייצגים בעלי אחוזות, כנראה יהודים, שקשורים לשלטון החשמונאי ובעיקר ההורדוסי, או שמדובר בקברים, לגבי הקבר הזה, בקבר מהתקופה שבין המרידות. יש לנו שתי מקבילות אפשריות לקבר הזה בסלפית, אחד בחיבת בווריה ליד שבי שומרון, קבר שנחפר על ידי קמת ארכיאולוגיה ותוארך, פורסם כמאמר, תוארך לתקופה הרומית המאוחרת, מאות שנייה שלישית, וקבר ליד עין בדן, מצפון מזרח לשכם, שתוארך לתקופה שבין המרידות. רואים את הקשת הזאת, מאוד מזכיר את הקשת בסלפית, יכול להיות שגם כאן מדובר על התקופה שבין המרידות, ואז נשאלת השאלה, מי האוכלוסייה העשירה שהתגוררה כאן, יהודים, אחרי המרד הגדול, שומרונים, כן, אחרים, סימן שאלה. לקברים המפוארים מתווספים גם עדויות נוספות לאחוזות חקלאיות, אחוזות עמידים באזור של מערב השומרון, זו תמונה של ז'אבו, ממבנה שעומד עד היום על טילו, 2,000 שנה המבנה הזה עומד, בכפר קראוות בני חסן, בנוי אבני גזית בסגנון הורדוסי, והוא מתחבר לדר הדר בקבר המפואר שראינו קודם, זה מחיר בית שחדה, כן, המשקוף הזה, ומבנה בנוי גזית שנחפר מן התקופה הרומית הקדומה כנראה, זה מהכפר בידיה, זה מצאתי בארכיון של קמת ארכיאולוגיה, וזה יצחק מגן פרסם כשבר סרקופג רומי, ולדעתנו זה חלק מהפריז, כן, אחד החלקים שבחזית של מבנה מפואר, כנראה קבר, אולי קטע שנשדד מדר הדר, יש שם קטע שנוסר איפשהו בתחילת המאה ה-20, ואולי הוא עתק לכאן, כמו שבבידיה יש עמוד שנלקח מאותו החזית של קבר מפואר. שוד פריטים ארכיטקטוניים לאור היום של ראשית המאה ה-20. זה... כן. אני רוצה לבוא לכל מי שהגיע מחב לצאת טקס סיום בית ספר. זו העונה, תודה לכל מי שהגיע לכל מי שנשאר, אני מקווה שהשארתם את העדויות שלכם, זה בעזרת השם יהיו עוד ימים. תודה רבה. תודה רבה. אז כאן אתם רואים מפות שמסכמות את התופעה של תפוצת הקברים המפוארים. אתם רואים שיש את זה לא רק בדרום השומרון, אלא גם קצת בשפלה, דרום הר חברון, עוד קבוצה של קברים, אבל רוב הקברים מהטיפוס הזה של העמודים בחזית והעיתורים זה אזור דרום השומרון, וזה מלמד על אוכלוסייה עמידה, כמו שאמרתי, קשורה לבית אורדוס, כמו תלמי שרודוס, שהתגוררה כאן באזור, בגבול שבין יהודה לשומרון. אגב, בתקופה ההורדוסית, צריך להגיד, אנחנו נמצאים כאן ממש בלב המדינה ההורדוסית, כן, אמנם פה ירושלים, אבל פה אנטיפטריס שהורדוס הקים וקרא על שם אביו, פה סבסטיה, המקום הראשון שהורדוס בנה וביצר לפני ירושלים, פה קיסריה, הבירה המנהלית של פרובינקיית יהודיה. והאחוזות הללו מתווספות, אחוזות חקלאיות, מבנים מפוארים, מתווספים למגדלי שדה, מתווספים למתקנים חקלאים,
ואפשר בהחלט להציע שמדובר באחוזות חקלאיות ששייכות למקורבי שלטון, אולי חלקן אחוזות מקדש. יש כאן למשל שילוב יפה בין השרידים הארכיאולוגיים, אתם רואים פה את מקת העבוד וכי בטיבנה לרגלי התל, ומבנים מרשימים, שזה מבנה שנחפר ותוארך למהורדוס, וסימנתי כאן בצהוב את שני הכפרים שנזכרים במשנה כמקומות שמהם הביאו יין למקדש. אז אולי יש כאן את העדות הארכיאולוגית לאחוזות חקלאיות, אחוזות עמידים, אולי כהנים ששלטו כאן באחוזות, נמנו על העילית החברתית ומכאן העלו את היין למקדש. נעבור לחידושים בנושא תפוצת מערכות מסתור. מערכת מסתור היא מערכת תת-קרקעית שמורכבת ממחילות עם חתך טיפוסי שמחייב זחילה, חלקן קטנות, חלקן גדולות, מותאמות למסלה. בשפלה יש את המערכות הגדולות, אבל ב-20 השנים האחרונות הן הולכות ומתגלות גם מחוץ לשפלה. יש את התופעה הזו גם בגליל, וההשוואה לגליל מאוד מעניינת, אני לא אכנס לזה. רק אני אצביע על הספר הזה שיצא ב-2020 של אלכסנדר מלמד, שחפר באתר נשר רמלה, כפר יהודי מימי בית שני ועד מרד בר כוכבה, עם מה שהוא זיהה כ-55 מערכות מסתור. אפשר לצנן את ההתלהבות ומיד להוריד איזה 15 מערכות, שזה מערכות תחסון, בלי מחילות. אבל גם מתוך ה-40 מערכות אפשר לחבר כמה מהם, ואז להוריד עוד קצת המספר, ובסוף כשבוחנים היטב את הנתונים שלו, אז אפשר גם לזהות מערכות שהוכשרו כנראה לקראת מרד בר כוכבה. הוא טען שהאתר היה נטוש אחרי המרד הגדול, ואולי נעשה שימוש בחלק מהמערכות בתקופה שבין המרידות. הוא בעצם הציע להקדים את כל תופעת המסתור בעקבות החפירות שלו, אבל זה מבט על אתר שנחפר, נמצאים מאוד חשובים, אבל מתעלם כמעט לחלוטין מכל ה-460 מערכות שיש לנו בשאר ארץ יהודה, ועוד כ-75 מערכות בגליל, שבהרבה מהם יש לנו נתונים ארכיאולוגיים לתיארוך, וברובם הממצא מלמד על שימוש וחציבה כנראה לקראת מרד בר כוכבה. כך נראית מפת התפוצה של מערכות המסתור באזור יהודה ב-2006, וכך נראית מפת התפוצה של מערכות המסתור ב-2021. סימנתי כאן את השומרון, ואתם רואים שבאזור חבל הקרבת, חבל תמנה, באזור מערב השומרון, באזור חבל נרבטה, יש לנו מערכות מסתור. חלקן פורסמו, חלקן לא פורסמו. זאת מפה שתופיע בארץ ישראל הקרוב. ונתונים מתארכים מתוך המערכות, אז כאן בצהוב סימנתי את כולם בסדר? בצהוב סימנתי מערכות מסתור שבהם התגלו ממצאים מהתקופה שבין המרידות, ואפשר להניח שהם נחצבו ושימשו בימי מרד בר כוכבה. וברוב הדברים הצהובים, רובם המוחלט, אין ממצאים קדומים יותר. וכמובן שצריך להתייחס לאיפה התגלו הממצאים בתוך המערכות, ליד הפתח, בחדר פנימי. וכאן השתדלתי עד כמה שניתן להתייחס לנתונים שיש לנו, ואתם רואים שרוב המערכות שיש בהן נמצא, הממצא הוא מרד בר כוכבה, ולא קודם לכן. וזה חידוש במחקר, גם לאור החפירות באתר נשר רמלה, וגם לאור המסקנה של יצחק מגן, סוקר חבל בנימין, כן, הוא קורא לאזור שמצפון ירושלים חבל בנימין, מה שהיום מועצה אזורית מטה בנימין. אין כל עדות להתקוממות יהודים באזור בנימין בתקופת מרד בר כוכבה, וזה ב-2004 פורסם באנגלית, וזאת מסקנה שגויה לחלוטין, והנה אחת העדויות העיקריות לדבר הזה. עוד עדות לכך שיהודים בשומרון, חבל הקרבת, חבל תמנה, בנרבטה אנחנו לא מכירים את זה, אבל שם יש עדויות אחרות ליישוב יהודי בימי מרד בר כוכבה. זה תופעת נערות המפלט, נערות טבעיות ששימשו מקומות מסתור ליהודים בסוף המלחמה,
וכאן אתם רואים את התמונה ב-2009, יש קבוצת מערות באזור נחל שילו, ובאזור צפון מדבר יהודה, ואדי דליה, מערה הכי צפונית, נחקרה כבר בשנות ה-60, נחקרה, כולל מטבע בר כוכבה, והמפה הזו התעדכנה. זו אחת הדוגמאות היפות, בעצם מערת המפלט העשירה ביותר הידועה לנו עם ממצאים עם מרד בר כוכבה. עד לפני 4 שנים היו אצלי במחסן ארגזים עם כ-300 קנקנים מהמערה הזאת. כמות אדירה. ויש כאן גם הרבה כלים שלמים, אתם רואים פה סיר בישול, ומפתח, ונר יהודאי, וכלי זכוכית, ו-20 ומשהו מטבעות, חלקן, כמחציתה מטבעות בר כוכבה. המערה הזו נמצאת ליד הכפר עבוד, אגב היא נגישה, הם מטיילים, אפשר לבקר בה. בין השנים 2014-2020, ביחד עם אנשי מרכז לחקר מערות, ביחד עם אהרון טבגר מאוניברסיטת אריאל וקמ"ט ארכיאולוגיה, ערכנו סקר בסדרה בעשרות מערות טבעיות, בעיקר באזור מערב השומרון. בחלק מהמערות מצאנו כלים שלמים, והתקופה הכי מיוצגת במערות זה ימי מרד בר כוכבה. כן? ויש לנו ממש סדרה של מערות שלא היו ידועות עד לאחרונה, כמערות מפלט מימי מרד בר כוכבה, בחלק מהמקרים כלי נשק, פה אתם רואים ראש של קטפולטה, שזה ארטילריה רומית, פה ממערת שרדה, לא המערה המוכרת שעוברים במצוק, מי שמכיר, מערה אחרת, יצא מאחד הסדקים הנר הרומי הזה, עם הפיח, סיר בישול, תמים, יצא ממערה באזור צומת הדואר, מי שמכיר, ליד נעלה, ועוד ועוד. וכך נראית מפת התפוצה העדכנית של מערות המפלט מימי מרד בר כוכבה, ואתם רואים כאן שהוספתי באזור הקרבת מערה, ובאזור הזה, צפונית לוואדי דליה, מערה נוספת. בואו נראה אותם. אז מערת אל ג'אנב היא המערה הכי צפונית שיש לנו. היא נמצאת לא רחוק מצומת הפוח, כאן בערך צומת הפוח. זה העיקולים של הכביש הישן ליד יתמה, מי שמכיר. וכאן הכפר אוסרין, הקרבת, שכם כאן, 10 קילומטר דרומה משכם, מערת אל ג'אנב, מערה מאוד גדולה, מאוד עשירה בממצא, הרבה מאוד תקופות, פעילות אנושית של פליטים, הרבה מאוד תקופות מעניינות, ובין השאר מהתקופה הרומית הקדומה. יש כאן מטבע של קלאודיוס, קלאודיוס הקיסר ששלט ערב המרד הגדול. אנחנו לא בטוחים לפי המטבע ולפי ממצא כלי החרס שיש מהמערה, האם היא שימשה במרד הגדול או במרד בר כוכבה. כי מטבעות של המאה הראשונה שימשו גם במרד בר כוכבה, ויש כאן סימן שאלה לגבי שימושה, מועל שימושה בידי יהודים תושבי חבל הקרבת. לצד החידושים במערכות מסתור מערות מפלט, גם מטבעות בר כוכבה, אתם רואים כאן את אזור, כן, את מפת התפוצה של מטבעות בר כוכבה באזור יהודה, כן, מ-2002, מ-2007, זה כבר האזור המערבי יותר, של מודיעין, אלעד, בכיוון ראש העין, וסימנתי כאן בצהוב את הנקודות שהתחדשו מאז 2007, כן? ואני רוצה להראות לכם עכשיו את המטבע הזה שהתגלה ממש ממש לאחרונה בדרום מזרח השומרון, ואדי רשש, סקר ארכיאולוגי שביצענו כאן בשנה שעברה, כן, ממש מתחת לבית שלי, לקידה, הביא לגילויה של מערה, מערה טבעית שנשדדה על ידי שודי עתיקות, וכל השפך הזה שאתם רואים כאן מלא בשברי כלי חרס מימי מרד בר כוכבה. והתמזל מזלנו והשודדים פספסו את המטבע הזה, מטבע שרואים עליו כינור יפה, שין, מם, וו, נון, שמעון, העין איפשהו כאן, ולולב מוקף בזר לחירות ירושלם, הסיסמה שאופיינית לשנים השלישית ותחילת הרביעית של המרד, של מרד בר כוכבה. זוהי ממש תגלית כן, מהחודשים האחרונים. מפה ש... זוהי מערה טבעית בנחל. כאן למעלה, מעל הנחל, יש את חיבת ג'יבית וחיבת אל מראג'ים. בשתיהן יש מערכות מסתור. בשתי המערכות מסתור הללו יש ממצאים ממי מרד בר כוכבה. במראג'ים יש אפילו שתי מערכות מסתור, שבכל אחת מהן יש ממצאים ממי מרד בר כוכבה, שהם כלי חרס, לא מטבעות. לא, כי אמרת
אמרת דליה החיצפונית? כן, דליה הייתה החיצפונית עד לפני שנה וחצי. וזאת מפה העדכנית שמראה לנו את אזור דרום מזרח השמון, חבל הקרבת, הבירה אקרבה, וכאן יש לנו, אתם רואים, סימנתי באפור את אל-ג'אנב, לא בטוח מרד בר כוכבא, אולי מרד גדול, אבל מערכות מסתור עם ממצאים ממי מרד בר כוכבא בכל אחת מהמערכות הללו. יש כאן מערכות בלי ממצאים, ויש פה מערכת עם ממצאים, אבל קשה להגדיר אותה כמערכת מסתור, יותר כמערכת אחסון. ואתם רואים שיש אפילו כאן, ממש לא רחוק מקדומים, אתר שנקרא חיבת ג'רה, ליד חוות גלעד, על הרכס של יצהר, רכס אחד ארומה, יצהר נמצא כאן, לנחל קנה אילי, קטע קצת פחות מוכר, ג'רה, מערכת מסתור, היא נמצא ממי מרד בר כוכבא, מחוץ לחבל הקרבת, מתחבר לאזור של מערב השומרון, וזה המטבע שעכשיו ראינו עבד ירשש, הוא היחיד מחבל הקרבת, והוא עדות, אם עד עכשיו הנחנו שהאזור הזה היה חלק מיהודה, היישוב לא נפגע מרד גדול, המשיך עד מרד בר כוכבא, אז הנה עכשיו העדות שמראה שהתושבים כאן היו, השתתפו במלחמה, היו נתונים תחת השלטון של המנהל הבר כוכבאי, ובעצם נפגעו בסוף המלחמה בדומה לשאר תושבי יהודה. שקופיות אחרונות, על זה נדלג. בעקבות מלחמת בר כוכבא, הזכרנו את זה בהתחלה, חילופי אוכלוסין, דים לשומרונים באזורי ההתיישבות היהודים עד מרד בר כוכבא. אתם רואים את התחום שראינו אותו קודם, וכאן סימנתי בירוק אתרים שבהם התגלו עדויות ליישוב יהודי עד מרד בר כוכבא, ויישוב שומרוני אחרי מרד בר כוכבא. זה יכול להיות בתי כנסת, זה יכול להיות סרקופגים שומרוניים, זה יכול להיות מקומות שנזכרים במקורות שומרוניים, ואפשר בהחלט להרחיב את הדוגמאות גם מחוץ לשומרון. מי שרוצה לספור דוגמאות, אז אפשר לנסות לספור 13 דוגמאות, זה מתכתב עם האזכור התלמודי הזה, 13 עיירות יהודיות עד מרד בר כוכבא שנשתקו בקוטים בימי השמד, בימי מרד בר כוכבא. עדן רמשאה, אחת מהן, איפה היא, אנחנו לא יודעים, וישנם עוד הרבה אזכורים על הר המלך, מונח גיאוגרפי תלמודי שמתייחס כנראה לאזור הזה, ואזור יהודי צפוף עד מרד בר כוכבא, שהפך לאזור שומרוני. ורגע, שקופית אחרונה, לצד עדויות ליישוב שומרוני בתקופה הרומית המאוחרת, במרחב הכפרי של השומרון, יש לנו גם עדויות לאוכלוסייה נוכרית, פגנית, אז כמובן בערים, ניאפוליס וסבסטי, אבל גם במרחב הכפרי, אנחנו מוצאים לא הרבה, אבל פה ושם, עדויות לחיילי צבא משוחררים, אזרחים רומים שקיבלו כאן אחוזות חקלאיות, בעיקר באזורי ההתיישבות היהודיים החרבים. ונסיים אולי בכתובת הזו, כתובת יוונית שהתגלתה לאחרונה, טרם פורסמה, בחיבת שרה, ליד היישוב שילה. היא מתוארכת לפי הכתב למאה השנייה, אולי תחילת שלישית לספירה. והיא מזכירה את האזרח הרומי, מריוס ליקיניאנוס, כן? האותה, אפתן, כלומר, עשה את זה, אז מה זה את זה? אז מדובר כאן במזקף סלע, שדי היה ברור שאם תחפור מתחת, אתה תמצא איזה פתח של מערה. אז הערבי שגר כאן בחיבת שרה, הוא, מה שנקרא, אנחנו ידידים. אספר לכם עכשיו איזה קוריוז. אמרתי לו, אני רוצה לעשות פה חפירה ארכיאולוגית, זה שטח C, אני יכול לבקש מהמנהל, אתה תזרום איתי? הוא אמר לי, כן, בטח. אחרי חודש הוא מתקשר אליי, פתחתי לך את המערה עם הטרקטור. בקיצור, מסתבר שיש פה מערת קבורה, יפהפייה, עם מקמרים, ריקה מממצא, ציורי קיר דהויים על הקירות, ומיד אחרי, או תוך כדי הביקור שלנו שם, היה איזשהו אירוע ביטחוני, נאלצנו לעזוב את המקום, ומאז המערה הזו סתומה. ועכשיו הסיפור ההיסטורי הוא שיש כאן את חיבת שרה, ששם תיעדנו במסגרת סקר ב-2015 מערות קבורה עם פלוסקמאות, אולי מערכת מסתור, עדויות ליישוב יהודי עד מרד בר כוכבא. היישוב חרב והפך, בעצם ניתן לנחלה, למריוס ליקיניאנוס,
אזרח רומי שחצב, כן, הוא החליט להשתקע כאן, חצב לעצמו אחוזת קבר, ומאוד נדיר למצוא כתובות במרחב. אתם רואים כאן מפה מסכמת של איתן קליין, שעשה דוקטורט על אזור יהודה בתקופה הרומית המאוחרת. אתם רואים פה את הדוגמאות לכתובות ביוונית ובלטינית, אפשר כאן בג'יטמה להוסיף עוד כתובת שז'אבו מצא. אנחנו נמצאים כאן בחיר בצרה, יש לנו גם בשכם את הכתובת הזו, שמזכירה ליגיונר מהליגיון החמישי שנקבר כאן. באזון, לא רחוק מכאן, יש מצבת קבר של חייל משוחרר אנטוניוס מהתקופה הרומית המאוחרת, וקמת ארכיאולוגיה חפר ליד אזון מאוזוליאום, מבנה קבורה מפואר מהתקופה הרומית המאוחרת, שיש עם עדויות לאוכלוסייה לא שומרונית, כנראה אוכלוסייה רומית. אז בעצם מתברר שהחלק הדרומי של השומרון, שהיה מיושב ביהודים עד מרד בר כוכבא, חרב והפך להיות אזור רומי, בשעה שמרכז וצפון השומרון נותרו אזורים שומרוניים. זהו, נסתפק בזה. תודה רבה. שאלות? יכול להעריך את הכמות של הנוכרים בשומרון? באיזו תקופה? בתקופה הרומית המאוחרת? גם מוקדמת וגם... כן, אז בתקופה הקדומה אין לנו בעצם, מחוץ מהערים עצמם, כן, ניאפוליס שהוקמה בשנת 72-3 לספירה, ובסבסטיה עוד לפני כן, עם הורדוס וגם עוד לפני כן, אבל זה ערים. במרחב הכפרי אין עדויות לאוכלוסייה לא יהודית ולא שומרונית לפני מרד בר כוכבא. אחרי מרד בר כוכבא קשה מאוד להגיד, אפשר להצביע על מרכז השומרון, מערב השומרון, אזורים שומרוניים, צפון השומרון, אנחנו לא יודעים כמעט כלום אחרי מרד בר כוכבא. יש לנו את כתובת רחוב עם העיירות המותרות בתחום סבסטיה, שאלה מאוד מעניינת, כן, מה הרקע שעומד מאחורי הפיכת האזור משומרוני לנוכרים, מתי בדיוק, בכלל, מי התגורר באזור בקעת בזק, באזור טובס, בתקופה הרומית הקדומה, בתקופה הרומית המאוחרת, אין לנו שום מידע, וזה קר נרחב למחקר. העניין הוא שהאזורים כיום קצת פחות נגישים, ז'אבו מסתובב ככה בכפרים קצת בלילות ומרענן את העניינים, אבל עדיין דרוש מחקר מאוד מקיף בשביל לענות על לפזר את הערפל הזה. תראה, אני 5 שעות פה, מחכים פעם מילה אחת תגידו על מעלה שומרון, ולא שמעתי. יש עתיקות כל כך יפות, יש עניקות, יש אבשנים ואני לא שמעתי. אז מה יהיה? יש לנו מקום שם. רגע, לפני שהולכים. זה המקום הכי חשוב. אני רוצה להודות, דביר. תודה רבה. איזה גאווה לראות את הדור הצעיר. איפה יהיה? מה אותם?